המותג זה לא רק מי אתה ומה עשית הרחם שלך, זה מה באת לעשות, מה הבשורה שלך. זה צריך לקלוע לקהל יעד מסוים. אז אני אשכרה יכול לקחת את מי שאני ומה שאני, ולעשות פעולות מסוימות כדי לשנות את המיתוג שלי, לשנות בעצם את מה שחושבים עליי. דווקא ההצלחות הכי גדולות בחיים זה אלה שלקחו את הקלפים הלא טובים, והצליחו לייצר מהם סיפור ולמנף אותם. זה הניצחון. זה הניצחון, ופה גם האותנטיות. זה הדבר שאם כל אחד מאיתנו ידע לעשות, אני חושב שהוא יחיה חיים טובים יותר, מסופקים יותר. אנשים ירצו להתקרב אליו, אנשים ירצו ללמוד ממנו. דוגמה אישית, דרך אגב, זה יכול להיות נהדר. וזה משהו שהייתי מאחל לכולנו. זאת אומרת, להיות יותר אותנטיים עם עצמנו, להבין שהחסרונות שלנו והמגרעות שלנו הם לא בהכרח גזרת גורל, ואפשר מהם, מה שנקרא מהלימון, לעשות לימונדה. וכמה זה חשוב היום, אנשים שהם באמת אותנטיים.